שלום, משנכנס אדר מרבים בשמחה. אנחנו נכנסים לאחד מחגי השמחה היהודים. חג של קרנבל, של תחפושות, של משלוח מנות, של תעודת שמחה גדולה. כמובן שהשנה זה לא כל כך קל. איך אפשר לשמוח כשהלב נשרף מהמשפחות השכולות, מאחינו ואחיותינו שחטופים ונמצאים בעזה ואנחנו כל כך מצפים בכיליון עיניים ליציאתם. אבל זה לא רק זה. בכלל הפעם האחרונה שהיה לנו חג של שמחה, זה הרי היה שמחת תורה. גם זה חג של שמחה, והשמחה הזאת נגדעה באיבה, ונאלצנו לצאת אל המלחמה מתוך השמחה שלנו. אבל אולי זה דווקא איזשהו מפתח. אם נחזור לשמחת תורה, נראה ששמחת תורה הוא חג של המחזוריות היהודית. גומרים לקרוא את התורה, ובשנייה שבה מסיימים, זה הרגע שבו מתחילים מההתחלה. זאת אומרת, הנה האינסופיות, השרשרת מדור לדור, לסיים משהו, להעביר אותו הלאה, ומיד להתחיל את המחזוריות הבאה. זה רצף החיים היהודי שנמשך אלפי אלפי שנים. זה בדיוק מה שהאויבים שלנו מנסים לגדוע. הם מבינים את הכוח היהודי הזה, את כוח השמחה, שמחת התורה, ולשם הם מנסים להיכנס, ואת זה הם מנסים לשרוף. ולכן בשמחת תורה הם הוציאו אותנו למאבק, מאבק חוזר על חיינו, מאבק על קיומנו כאן. והנה אנחנו ניצבים חצי שנה אחרי, ולשמחת התורה מגיעה שמחה חדשה, שמחה של פורים. שמחה של פורים היא שמחה יותר מורכבת, היא שמחה מתוך המאבק בעצמו. במסכת מגילה, בדף י', הגמרא מתארת פסוקים שיכולים לתפוס את כל המסכת ואחד הפסוקים שהיא מביאה לקוח מננביא, הוא אומר תחת הנעצוץ יעלה ברוש ותחת הסרפד יעלה הדס, זה נבואת נחמה, חז"ל דורשים שבעצם הכוונה היא שתחת הנעצוץ הנאצי המאני יגיע מרדכי ברוש תחת הסרפד זאת ושתי יעלה הדס זאת אסתר, הם מראים לנו את המגילה בתור מאבק אבל גם מלמדים אותנו את אחד מסודות השמחה היהודיים, שגם בלב המאבק יש לנו תמיד את האמונה שהכל יכול להתהפך לטובה, שיד השם לא קצרה, שגם המצבים הקשים הם מצבים יוכלו בסופו של דבר להתברר לטובה. באיזה אופן? אנחנו אף פעם לא יודעים כשאנחנו נמצאים בתוכו של האירוע, אבל הנה כוח אחר. כוח השמחה שבו אנחנו מחוללים את השמחה, אנחנו בוחרים לשמוח, אנחנו מבינים שהאויבים שלנו מתכוונים בדיוק לכלות את המחזוריות השמחה שלנו, של שמחת התורה, אנחנו בוחרים בשמחה כמשהו שבא להאיר את כל העולמות, שמחה שעניינה להוסיף בנו אומץ, להוסיף בנו כוח, להוסיף בנו את האמון ואת האמונה שגם המאבקים הקשים ביותר בסופו של דבר יכולים להתהפך בעזרת השם לטובה. השנה הזאת היא שמחת פורים, היא שמחה מאתגרת במיוחד. אבל דווקא השמחה הזאת יכולה להיות מפתח. לא שמחה שאנחנו מדחיקים ושוכחים ומנסים לשכוח איפה אנחנו נמצאים. אדרבה, מתוך הזיכרון, מתוך הכמיהה, מתוך התפילות, מתוך הכיסופים, אנחנו מחוללים איזו עוצמה של שמחה מדבקת, שמאמינה שהיא יכולה לשטוף את כל העולמות, לנסוח בנו כוח, לנסוח בעם שלנו כוח, ובעזרת השם, שנזכה את ה... לראות את ה"ונאהפוך הפוכו. אשר ישלטו היהודים המה באויביהם, והפגימה והקרע הגדול של השמחה, שמחת התורה, הפוך להיות בעזרת השם שמחת גדולה, שמחת ניצחון, שמחת פדיון השבויים, שמחת השלום בארץ. פורים שמח.